ואנחנו נותנים לשדרג לכם את הקיץ, כי למה זה הרי תמיד קורה? סוף סוף מגיע הקיץ, אפשר לרחוץ בים, ואז הן פולשות לחיינו בכמויות מסחריות מעצבנות ובעיקר עוקצות ומחיבות. אנטישמיות. המדוזות כמובן. לא חשבתי על זה. אז יכול להיות שמצאנו את התשובה לפלישה עם קרם הגנה מגן מצריבות של מדוזות, אותו פיתח דוקטור עמית לוטן. בוקר טוב. בוקר טוב. אז באמת אתה הולך לגאול אותנו? אפשר לנשום לרווחה? אני חושב שכן. אני חושב שיש בבקבוקים הכחולים האלה איזושהי בשורה. בואו נגיד מה יש פה בפנים. כן. זה קרם הגנה כפול. קרם הגנה בפני שמש, והוא מופיע ב-15, 50, 30, ומי שמורח את הקרם הגנה כמו שצריך, הולך לים, הוא לא יצרב ממדוזות. הקרם מגן על האור גם בפני צריבות. יש בו חומר מדג מסוים. הקרם מכיל קונספט של דג השושנון, שמגן על הדג בפני צריבות של מדוזות. אנחנו יישמנו את הקונספט, אין בו חומר מדגים, זה חומר קוסמטי, שעושה הגנה בפני צריבות של מדוזות. חיקוי סינתטי של חומר הדג. עבור רעיון מהטבע. אני רוצה להוסיף, הקרם הזה נבדק על ידי הצי האמריקאי בכל רחבי העולם. הוא נמצא היום בבתי מרקחת ביפן, בארצות הברית, באירופה. אנחנו זכינו כדי שיגיע למקומות כמו אוסטרליה, אם אני מאמינה לו. לא, על יפן אני מאמין. לא, אני מאוד רוצה להאמין לו, אבל אין כמו מראה עיניים, נכון? נכון. ואנחנו ניתן לך כמובן את העונג. אז אוקיי, אתה מורח קרם על היד, ויש לנו כאן באקווריום שלפנינו שתי מדוזות יפהפיות. יש אחת ליתר דיוק. אני רוצה להדגיש, חשוב מאוד למרוח את הקרם הזה טוב. מהפחד ראית 2. וכ10 דקות... יש פה 2, לא? לא, זו אחת? זה אחת, יש לה. יש לה אקסטנשן. יותר מדי טוב אפילו. כ10 דקות לפני שנכנסים לים. חשוב מאוד. כ10 דקות לפני שנכנסים, לתת לזה להיספג, אני מבינה. כן, בכלל זה נכון לגבי קרם. וכמות נדיבה. כן, זה אבל הייתה נדיבה מדי. אתה אומר לנו נדיבה בגלל צרכים מסחרים כדי שתמכור יותר, או בגלל שמה שחייבים? פה יש לנו כמות לא נדיבה. והקרם הזה היום נמצא בבתי מרקחת בארץ, בניו פארם, בקופת חולים, בסופרסל. אגב, כמה פעמים נצרבת עד שהגעת לנוסחה? אנחנו עובדים על הנושא הזה כבר הרבה מאוד שנים. אתם רואים, פה יש בתוך המדוזה הזאת עשרות מיליארדי תאי צריבה. אני כרגע לא נצרב, למרות אתה גיבור. המדוזה נגעה בי. שוב, זה לא משחק מדוזות, צריך להיזהר מהם, במקומות מסוימות הן אפילו קטלניות, אבל בעזרת הקרם הזה, שהוא קרם שעושה הגנה כפולה, גם בפני שמש וגם במדוזות. שב לו, שלא תתעלף לי בעמידה. בטח שזה לא משחק, 700 מיליון שנה היא חיה כבר. אתה יודע כמה ניסיון חיים יש לה כדי שאתה תגיע ותצליח לנטרל את הצריבות שלה? קטן עליה הקרם, היא תחזיק במעמד גם אחרינו. דוקטור עמית לוטן, יהיה לנו קיץ חם, נעים ולא צורף בזכותך. תודה רבה לך. תודה רבה לך. לכם. כן, כן. גם טוב.